אנחנו מוצאים שיעקב אבינו אמר לעשיו, מכרה כיום את בכורתך. צריך להבין מה פירוש מכרה כיום את בכורתך. אז אפשר לבאר ולומר כך, ידוע שיעקב ועשיו היו בבטן של רבקה. ומתי שהיו בבטן של רבקה, והבנים היו מתרוצצים בקרבה. מה פירוש שהיו מתרוצצים בקרבה? אמרו אבותינו שהיו ביניהם מתווכחים איך לחלק את העולם הזה ואת העולם הבא. בסוף הגיעו למסקנה שיעקב אבינו ייקח את עולם הבא ועשיו ייקח את עולם הזה, כל עולם הזה, כל הנאות של העולם הזה של עשיו ועולם הבא של יעקב. ומתי שעשיו בא עייף מהשדה והיה רצה לאכול, יעקב אבינו מכר לו את העדשים תמורת הבכורה. מה זה הבכורה? כתוב מכר כיום את בכורתך. מה זה כיום? מה הפירוש של המילים כיום? אז אפשר לבאר ולומר, כיום זה ראשי תיבות, כולם יסבעו ויתענגו מטובח. מה הפירוש? כולם יסבעו ויתענגו מטובח. אז אפשר לבאר ולומר כך, כל העולם הזה היה שייך לעשיו. עשיו לקח את כל העולם הזה. אבל מתי שיעקב אבינו בא וקנה ממנו את הבכורה, את מה הוא קנה? הוא קנה יום אחד. כולם יסבעו ויתענגו מטובח, הוא אמר לעשיו, תמכור לי יום אחד בשבוע. שיום אחד בשבוע אני אוכל ליהנות ולשמוח בו, ולאכול בו ולשתות בו, אפילו שכל העולם הזה שלך. ואיזה יום? יום השבת. יעקב אבינו קנה מעשיו, כולם יסבעו ויתענגו מטובח, ראשי תיבות כיום, את יום השבת יעקב אבינו קנה מעשיו. ודעו מה שהגמרא אומרת לנו, הגמרא אומרת לנו שמי ששומר את השבת יש לו ברכה לכל השבוע כולו. וכך יש גמרא במסכת שבת דף קוף יוטט שאומרת, באו מיני מרב ישמעאל ברבי יוסי, עשירים שבארץ ישראל, במה הם זוכים לעשירות? שאלו את אותו תנה, העשירים שבארץ ישראל, ממה זוכים לעשירות? אמר להם, בזכות זה שמאסרים את כספם, וכתוב אסר בכדי שתתעשר, עשירים שבבבל בזכות מה נהיים עשירים? אמר להם, בזכות זה שמכבדים את התורה. עשירים שבחוץ לארץ ממה מתעשרים? אמר להם, בזכות זה שהם שומרים את השבת. אם כך, על ידי שמכבדים ושומרים את השבת, האדם זוכה לעשירות. וכך הגמרא ממשיכה ומספרת על רב חייא בר אבא, שיום אחד הוא היה באיזה עיר בחוץ לארץ, והוא התארח אצל איזה אדם עשיר גדול, שהביאו שולחן ש16 אנשים מרימים אותו, שולחן שכולו מזהב, והביאו לאכול שמה. שאל אותו רבי חייא, איך זכית לאושר הגדול? אמר אותו אדם, בגלל שאני הקפדתי לכבד את השבת, לכן זכיתי לאושר. אם כך, מה עשה יעקב אבינו? יעקב אבינו קנה מעשיו את יום השבת, שמותר ליהנות ביום השבת. מכרה כיום את בכורתך כיום, כולם יסבעו ויתענגו מטובח. יעקב אבינו קנה את זה מעשיו את יום השבת, ובזכות שמכבדים את יום השבת, ואדם מכבד את יום השבת ומתנהג בכבוד גדול יום השבת, הוא זוכה לכל השבוע כולו שגם כן יהיה לו שפע והצלחה. למה? כי השבת זה הפתח של כל השבוע, של כל ההצלחה כולה. אם כך עשיו לקח את עולם הזה, יעקב לקח את עולם הבא, אבל יעקב אבינו בא בחוכמת התורה ולקח ממנו גם את עולם הזה בחוכמה. איך? על ידי שלקח את שבת קודש. ועל פי זה אפשר לבאר ולומר, יש גמרא במסכת בבא בתרא דף נון גימל, שהגמרא אומרת, אדם שבנה בית של גר, גר שמת והשאיר הרבה כסף ולא השאיר יורשים, ואדם בא ובנה בית שלם בכסף של הגר, ואדם שבנה את הבית לא שם דלת, ובא אדם אחר ושם דלת, כל הבית כולו, אפילו שמישהו בנה אותו, זה ששם את הדלת, הוא זכה בכל הבית כולו. כי הדלת זה העיקר. אותו דבר זה מה שעשה יעקב אבינו. יעקב אבינו לקח מעשיו את הדלת את שבת, ובזכות זה שבני ישראל שומרים את השבת, זכו בכל עולם הזה גם, וגם בכל עולם הבא. עולם הבא הם כבר התחלקו בבטן של רבקה, ובעולם הזה בזכות שמירת שבת, שהזכות של השבת, מי שמכבד את השבת זוכה לעולם הבא, בזכות זה זכו בני לעולם הזה, בזכות זה זכו בני ישראל גם כן לעולם הזה בזכות שמירה של השבת. הכוח של שמירת שבת והשמחה ששמחים בשבת נותן כוח לכל השבוע כולו לברכה גדולה. וכך אפשר לבאר ולומר, כבוד שבת יוצר ראשי תיבות, כל דרכים דלעילה ותתאה ביומה שבת שביעי תליין. כבוד שבת, כל הברכה של העליונים והתחתונים באה לעולם בזכות שמירת שבת. אדם שמקפיד בשבת זוכה לסייעתא דשמיא גדולה. ולכן זה מה שקרה אצל יעקב ועשיו. יעקב לקח את השבת, את הדלת, אז כל הברכה של כל השבוע כולו נכנסת בכוח של הדלת של שמירת השבת. ברוכים תהיו. אנחנו מוצאים שיעקב אבינו אמר.